כשהייתי ילד, עברנו דירה. אמא הכינה לי יום הולדת בבית החדש, ואני כל כך חיכיתי שהילדים מהכיתה יבואו, אבל כמעט אף אחד לא הגיע. הגיעו רק 2 ילדים, שיחקו בכדור וצחקו עליי והלכו. אני נשארתי עם לב שבור. הייתי ילד שונה, ילד שמדבר הרבה, זז הרבה. היום קוראים לזה ADHD, אז פשוט קראו לי הילד הבעייתי. יום אחד החלטתי, על דעת עצמי, לעבור לקבוצה צעירה יותר בשנה, ושם פתאום ראו אותי באמת. גילו שאני יודע להצחיק, לשיר, להופיע, לעשות חיקויים. והנה, 40 שנה אחר כך אני עומד מול קהל, זמר, בדרן, מרצה, סופר, עורך דין, מתווך, והכל בזכות כמה אנשים טובים בדרך, שהבינו שגם ילד קצת שונה יכול להצליח. והיום אני אומר לצוותי חינוך, אם יש לכם ילד בכיתה שזז יותר מדי, מדבר יותר מדי, אולי הוא פשוט ילד שצועק, תראו אותי. המופע שלי, אין דבר כזה ילד רע, נותן כוחות, תקווה וכלים להבין ילדים קצת אחרת. לחצו כאן והשאירו פרטים, ותביאו לצוות שלכם מופע שנותן כוחות, חיוך ותקווה. או כמו שאני אומר תמיד, אין דבר כזה ילד רע.